אולי בעוד סרטון חדש. היום אני כאן עם חבר שלי. יוטיובר, לא לשכוח את המילה החשובה. היום אנחנו נשחק דרגון בול לג'נדס. אחד נגד השני. כן, אחד נגד השני. מה שאנחנו הולכים לעשות היום. אחד נגד השני. אל תשכחו, יהיה גרוע. יהיה ממש טוב כאן. מצפים לראות אתכם. זה סרטון חדש. סרטון חדש, דש. ראשון. אחד מהראשונים. כן. ואוקיי, אני אזמין אותו לקרב. ואז נראה מי יותר חזק, הקבוצה שלי או הקבוצה שלו. יש לי קבוצות יותר טובים, תראו את זה בשרטון. שהוא אומר את זה, לי יש כבר תחול שטובה שאני אנצח את זה, קליט. אל תשכחו מה יש לי. מי שלא ראה את השרטונים שלי שווה לראות. מי שרואה את זה כרגע לא יודע מה מצפה. טוב, אני לוקח לו את הטלפון, כי הוא לא יודע לעשות ביחד, אז אני מלמד אותו. כאן, אני פשוט סורק לו את הברקוד. זהו. סיימנו. ואז אנחנו לא ביחד כוחות נפרד, אחד נגד השני. כן. רייז'ינגרל, שזה לא רואים את מי ניחש, מי לא ניחש, לא רואים. לא רואים את זה. אני פשוט אתחיל עם הקבוצה כזאת קלה למתחילים כזאת. ואני יותר קשוח, אם אתם מבינים אותי. אם אתם מבינים אותו, אז אתם רוצים כבר למות ולראות איזה דמויות גרועות יש לו. זה כן, חוץ מהברדוק שראיתם שהוא ברמה 27. חוץ מזה אתם יודעים שאי אפשר להחליף רב בנסיעה. עכשיו אתם רוצים לדעת איך אני אנצח אותו. שאלה טובה. בואו תראו. לוקחים אותו. את זה אתם כבר תראו בשרטון. אתם כבר אז עוד כבר. ראיתם איזה גרוע? גוקו קייטן גרוע, דיספו נורא, גוקו בלק יותר גרוע מכולם. וחוץ מזה עוד יש לכם הרבה מה לראות. סוויץ'. אילי, כמה קרבות אתה רוצה לעשות? בוא נגיד 12. אוקיי. 12 קרבות, חבר'ה. נראה אם אנחנו נספיק את זה. אז כמו שאתם רואים, בחרתי את זאת שנלחמה נגד רושי. וחוץ מזה החלפתי דמות. ראיתם את זה כבר? בחורה לעניין, אגב. אגב, חשוב לציין שאני כבר מה יותר לא יותר טובה. המצב שלי גועל נפש, פשוט גרוע. אמרתי לכם, מי ינצח? אני אנצח. זה פשוט היה רק ניסיון חבוב. כן. לא ראית מי אני... יאללה, רוצה קצת יותר קשוח. ואני בוחר יותר משהו של חזקים. והוא בסטורי בשלבים של סל. שאתם לא רוצים... תנחשו מי זה. הקבוצה המרעילה הזאת עם מר שטן שאתם לא רוצים להתעסק איתה. אני התעסקתי איתה וניצחתי כי מר שטן הוא כמובן גרוע. יאללה, תראו מה אני עושה לו. פשוט. קאמבק. אני עושה לו אמבוש עליכם. לדעתי נספיק 5 קרבות. אתם תנסו את זה בבית, ממליץ לכם. הם יעשו את זה באמת בבית. האמת היא, תעשו את זה עם חבר דרך הפלאפון, ממליץ. כאן נעשה סוויץ' קטן. שרטון הבא, אם אילי רוצה, הוא יכול להראות לכם את הפרצוף שלו.
כמו שלימדתי אותו. חוץ מזה, ביי ביי. כמו שאתם רואים, אני לא אחד מהטיפשים האלו שלא יודעים לשחק. הוא בחר בדמויות הגרועות, מחכה להתקדמות שלו, וכבר יש לדמויות שלו חצי חיים, רק בגלל הספיישל. סופר סנט 3 מיד, כי הוא לא, כן, הוא לא טיפש. וכבר הוא נשאר עם קאבה הגרוע. ביי ביי, קמיץ. אני לא מוותר לילד כזה. ואני לא מוותר לאף אחד. ביי. היה לי באג. אצלו יש באגים כי אין לו את האינטרנט שלי, ואני לא יודע מה האינטרנט שלי. חוץ מזה אני... טוב, נראה. אני יותר חזק מהטרולים האלה. הטרולים האלו גרועים, אל תקשיבו לו. אפשר לנצח אותם בשנייה. הוא אפילו לא עשה קרב באונליין, והוא אפילו לא יודע איך ינצחו אותו באונליין. טוב, בוא נראה את מי אני איתו. וחוץ מזה בחרתי את הדמויות שלי, הוא בחר את שלו. כן, הקבוצה המובנת, איך שאני קורא לקבוצה. ואיך שאני קורא לקבוצה זה אמבוש קל. הוא קורא לזה, יש לו שמות לא מובנים. טוב, זה הקרב הרביעי, אני חושב, כבר שלישי, לא? מה? לקחנו דמויות תורמות. האמת שכן. אבל לא לקחתי את גוקו וווג'יטה. בלו. נכון. ואת הגרוע הזה, גוקו, סופר סן. הגרוע הזה שצריך כבר ללכת לפח. למה הם הציעו אותו בכלל? נכון. זה כבר התחיל שם. נכון, אז למה אתה משחק איתם? שעמום. שעמום שאני אנצח אותו. אתה שעממת אותי למוות, אני עושה לך את זה. אני עושה לך את זה. וזה לפרצוף שלך. טוב. ביי ביי. לדעתי זה הקרב האחרון, כי לא נספיק. תאיר אותי באור גדול. טוב, זה הקרב האחרון. כי יש לילה. תאיר אותי באור גדול. אור גדול. אם הגעת עד לכאן אז מה ניצחתי את הדמות הזאת עם דמות גרועה. טוב, תסיים את השרטון הזה. סיימנו הרגע. יאללה ביי.